מכובדיי, כשאדם נזקק למכשור רפואי, זו תחושה לא קלה. הוא חש שהוא מאבד את עצמאותו, הוא חלש, כוחותיו לא איתו. ולעיתים הוא חש שהעולם נגדו ושהקרקע רועדת תחת רגליו. ביד שרה זיהו את הקושי הטמון ברגעים אלו, ויצרו מהם רגעים של חסד. יד שרה המחישה לכולנו, כיצד דווקא ברגעים האלה נרתמים, מושיטים יד בהתנדבות, כדי לעזור, לסייע ולתת תמיכה רפואית וגם נפשית. אחרי שהחיבור האנושי הזה נוצר, יד שרה ממשיכה ומשמרת את החום הזה גם לימי שגרה מבורכים. כיום, יד שרה היא אימפריה של חסד, גאווה ישראלית. מארגון שנועד לסייע למי שזקוק למכשור רפואי, יד שרה פרוסה היום על פני כל הארץ, מקריית שמונה ועד אילת. היא בעלת מעמד, ארגון מייעץ באום, והיא מקדמת תפיסה עולם, רעיונות של התנדבות, קהילתיות וחיבור בין אנשים שונים. לשמחתי, המודל הזה של יד שרה הועתק למקומות רבים שרואים ביד שרה מקום ללמוד ממנו. אני רוצה לברך את המתנדבים העיקריים, את העובדים, את המייסדים, את כל האנשים העושים את יד שרה למקום כל כך מיוחד. 40 שנים של חסד, 40 שנים של נתינה, 40 שנים של עזרה לזולת, אינם דבר של מה בכך. אני רוצה לברך אתכם בברכה כפולה של יום הולדת שמח, והרבה בריאות, ומי ייתן שתזכו לעוד שנים ארוכות של עשייה עם הציבור ולמענו. ברוכים תהיו.